30,000 יהודים, בני נוער מכל רחבי העולם, הגיעו לארצות הברית, לטיים סקוויר, ועשו את הרגע הבא. שפו ענק לאייל גולני, עם השיר המדהים שהוא... כבש את כל העולם פשוט. שכבש את כל העולם היהודי בעולם. אבל אני מוכן להתחייב לך, ממש ממש להתחייב לך, שמה30,000 צעירים שהיו שם בטיים סקוויר, מאות אם לא אלפים יעשו את ה... התגבש בהם הרצון, התגבש בהם הרצון לעלות למדינת ישראל, משום שהם הרגישו מאוד מאוד בטוחים אחד ליד השני, הם דריבו באותה שפה. רואים את ההבדל. אתה רואה את השמחה, אתה רואה את האושר, אתה רואה את הקפיצה, אתה רואה את האחדות. אתה רואה את הביחד. פתאום, אני אגיד לך מה, ההורים שלהם רואים אותם שמחים בצורה כזו, ומרגישים בטוחים בצורה כזו, מתחילה להתגבש בהם, להתגבש בהם הרצון לבוא למדינת היהודים. פה זה המקום של... ותראה איזה הבדל, תראה איזה הבדל בין ארצות הברית לבין צרפת ואירופה. אומנם בשני המקומות יש אנטישמיות, אבל לעומת אירופה... דרך אגב, מאז מלחמת העולם השנייה, האנטישמיות בגרמניה לא הייתה כל כך גדולה. באירופה בכלל, נכון. וכמו שאמרתם, אנחנו קוראים מכאן לכל היהודים להגיע לארץ הקודש וכמה שיותר מהר.